אמיתי זקוקות לרוסיה ולפוטין כדי למנוע את ההסלמה הזאת. כן, אני חושב שפוטין בא בשעה שהוא הבעיה, הוא גם באמת הפתרון, הוא האיש האחראי בצד הסורי של המשוואה, והניסיון פה הוא לנסות לשכנע אותו לעצור את אסד, ולעצור את האיראנים במידת האפשר. ישראל ניסתה ממושכות להסביר לפוטין שזה מקח טעות לאפשר לאיראן להתבסס בסוריה. וכמו שמואב אמר, הוא מבין את מצוקתנו, אבל יש לו בעיות אחרות, ולכן הוא מאפשר לאיראנים לפעול. העניין הוא שהאיראנים מבססים תשתיות שמיועדות לא רק לצורך המערכה שאסד מנהל נגד האופוזיציה שלו. כן, זה ברור. עם זה אנחנו במידה מסוימת היינו אולי יכולים לחיות, אלא גם מבוססות, מתבססות כדי לפגוע בנו. ראינו את זה מהמלט הזה. ראינו עם כל הניסיונות לבנות תשתיות ייצור עבור חיזבאללה בסוריה ובלבנון. אלה דברים שאנחנו לא יכולים להשלים איתם, גם אם זה לא מוצא חן בעיני פוטין. תודה רבה. כל מערכת היחסים הבינלאומית, האם זה נכון? לנוכח אותה תקיפה מדודה, מתונה, זבנג וגמרנו הזה? יש השפעה הרסנית, אבל ללא ספק זה מערער את מעמדו, והוא מרגיש מאוד מתוסכל. זה מערער את מעמדו? הוא לא יוצא מחוזק? פוטין. כן? פוטין יוצא מוחלש בצורה מובהקת. פוטין, בכל הכבוד, אני שומע מה שהם אומרים פה, אבל פוטין חטף פה מעלומה מאוד רצינית. כולם נזהרים שלא לתת בו חבטה, איזושהי מכה קלה בכנף. האמריקאים לא נזהרו, למרות אזהרותיו של פוטין, למרות ניסיונותיו לטרפד את המאמצים שלהם באמצעות מניעת ההצעות האמריקאיות במועצת הביטחון, הם לא רק שהם פעלו בניגוד לאזהרותיו, הם אפילו הצליחו לגבש קואליציה, גם בריטניה וצרפת הצטרפו לארצות הברית במערכה הזאת, כדי בעצם להשפיל את פוטין. כי פוטין איים שאוי ובוי מה שיקרה אם יתקפו בסוריה, וניצב לימינו של אסד וטען שבכלל לא היה שום דבר, וזה הכל המצאה, אפילו הגיעו למצב שבו האשימו את הבריטים בכך שהם עשו את הפעולה בדומה. בקיצור, כל מיני דברים הזויים לחלוטין. אבל תוכנית האב האסטרטגית שלו זה לא שינה. לא, זה כן שינה, מפני שזה חושף את האמת על פוטין, שהוא לא כל כך חזק כמו שהוא מנסה לצייר את עצמו. אבל אף אחד לא רוצה לאתגר את משטר אסד ופוטין. לא רוצים לאתגר את משטר אסד, אבל מאתגרים את מעמדו של אסד ואת מעמדו של פוטין בהקשר הזה, עוד יותר את פוטין מאשר את אסד. אבל אם, יוסי, רק שנייה, אם אתמול בבוקר, היה צריך איקס זמן לאסד ופוטין לגמור את כל ההתנגדויות ולהשתלט על סוריה, ה-X הזה לא קטן הלילה. כן, אולי קטן. אולי לא גדל, כן, אבל קטן, הוא לא קטן. כן קטן, כי מקודם, הם האמינו שבגלל שאמריקאים יוצאים, יש חופש פעולה עד כדי הפעלת נשק כימי, מה שהיה מקצר מאוד את לוחות הזמנים, כי כשאתה מפעיל נשק כימי, הצד השני נבהל ובורח. ועכשיו הם לא יוכלו לעשות שימוש בנשק כימי, אלא הם כן מוכנים לקחת על עצמם סיכונים מאוד מאוד משמעותיים. ולכן, התוכנית הפעולה של פוטין ושל אסד ספגה מעלומה בתקיפה. אבל זה לא שיבש אותה. זה שיבש אותה בהחלט, זה העט אותה.